שלום לכולם, שמי תהילה פולק, מחנכת בחמד. היום נלמד על הנאציזם, פרק 8. נלמד על האידיאולוגיה הנאצית, שהיא מורכבת מתורת הגזע, מפולקיזם ללאומיות גזעית, הרייך השלישי ומרחב מחיה. עם תום מלחמת העולם הראשונה, קמו באירופה שלושה משטרים. על שתיים מתוכם כבר למדתם בעבר, והיום נלמד על השלישי. רוסיה הקומוניסטית, איטליה הפשיסטית וגרמניה הנאצית. כיום נלמד על הנאציזם שבראשה עמד אדולף היטלר, הגרמניה הנאצית. מה זה אידיאולוגיה? אידיאולוגיה היא אסופה של רעיונות ותפיסות עולם ערכיות המהווים יחדיו משנה רעיונית בתחום מסוים ולפיה יש לפעול. כלומר, אידיאולוגיה זה אני מאמין. היטלר הוא הגה. כתב את האידיאולוגיה הנאצית בספרו מיין קאמפ, שאנחנו רואים את זה בתמונה האמצעית, ולידו יש את את הדגל המפלגה. כעת נעבור יחדיו במצגת לפניכם על הציר זמן, שמראה איך היטלר הגיע לשלטון בשנת 33. כפי שאמרנו, מלחמת העולם הראשונה הסתיימה בשנת 1918, שנה לאחר מכן היה בחירות בגרמניה והקמת רפובליקת ויימאר וחתימה על חוזה ורסאי. היטלר גויס למלחמת העולם הראשונה ונלחם בה. הוא נפצע, בזמן שפסיעתו בבית החולים הוא שמע על חתימת חוזה ורסאי. מה זה חוזה ורסאי? זו חתימה שנחתמה על ידי מלחץ של מדינות ההסכמה עם גרמניה, חוזה שלפיו מאשימים את גרמניה במלחמת העולם הראשונה, וגרמניה צריכה לשלם פיצויים כבדים מאוד יחד עם הגבלה צבאית, איסור על כריתת ברית עם אוסטריה ולקיחת אחוזים משטחה, שיש שם גם משאבים טבעיים, משאבי טבע. חוזה זה נתפס בעיני גרמניה כחוזה משפיל, מבזה. היטלר, ששוכב פצוע, לא מסוגל לחשוב על החוזה המשפיל והמבזה של גרמניה, והוא גומל החלטה שהוא לאחר שהוא יוצא מבית החולים, הוא הופך להיות פוליטיקאי ולהחזיר עטרה לישנה, להחזיר את גרמניה לתפארת שלה ולהחזיר אותה למה שהייתה לפני זה, לקיסרות. 1920, היטלר מנהיג המפלגה הנאצית הסוציאליסטית, הוא משתחרר, בזמן הזה מוקמת מפלגה הנאצית הסוציאליסטית שהוא מצטרף אליה, מפלגה ימנית קיצונית, מהר מאוד הוא הופך להיות המנהיג שלה. 1921, הקמת פלוגות הסער, ה-SA, החולצות החומות, שהם תפקדו כצבא שלו, כצבא של היטלר במרכאות. בשנת 1923 יש ניסיון הפיכה כושל בהנהגתו של היטלר, והיטלר נאסר ונשלח לכלא. הם מנסים לתפוס את השלטון בכוח, הניסיון הזה כושל והיטלר נשלח בכלא. בזמן הזה שהוא בכלא הוא כותב את הספר שראינו, ספרו מיין קאמפ, מאבקי, מה אני מאמין שלי, מה האידיאולוגיה הנאצית. בשנת 1925 מוקמת ה-SS, שזה פלוגת מגן על היטלר וההנהגה, בזמן הזה הינדנבורגר הוא נשיא גרמניה. בשנת 1922 הימלר מפקד ה-SS, בזמן הזה יש משבר כללי עולמי, בגרמניה יש משבר עמוק במיוחד כתוצאה מההפסד שלהם במלחמת העולם הראשונה, ובשנת 1933, כאשר לא הצליחו להקים קואליציה יציבה, היטלר מתמנה לקנצלר, לראש ממשלת גרמניה, על ידי הנשיא אינבורגר, ופה סיפורנו מתחיל. היטלר בשלטון, והוא הולך לבצע, ליישם את האני מאמין שלו, את מה שהוא כתב. הראשון זה תורת הגזע. מה תורת הגזע אומרת לנו? האנושות מתחלקת לגזעים לפי מוצא. ההבדל בין הגזעים הוא מולד. לכל גזע תכונות חיצוניות ותכונות פנימיות, והן אינן ניתנות לשינוי. כלומר, אם נולדת גרמני, אין לך אפשרות להיות אינדיאני. נולדת גרמני, אתה תישאר גרמני, זה בדם שלך, ואין לזה שינוי. זה מולד. היטלר לקח את כל התורה של דרווין,
תורה שלקוחה מעולם החי, והמיר את זה לאנושות, לעולם, לעולם האנושי. מה הוא אומר? על פי תורת הגזע, האנושות מחולקת לגזעים שונים, כמו בעלי החיים. בין הגזעים מתקיימת מלחמה רצופה, כאשר כל גזע רוצה להתקיים בכל מחיר. כך יוצא שהחזק שורד והחלש נכחד. המלחמה בין הגזעים היא טובה וחיובית ואי אפשר בלעדיה. בלי מלחמת הגזעים, העולם עלול להתנוון, כלומר להפוך להיות משותק, והמאה ה-20 היא נקודת הכרעה במלחמה בין הגזעים. הוא אומר, כמו שיש מלחמה טבעית בעולם החי, בין האריה החזק לחתול המסכן, כך גם בעולם האנושי יש את החזק שמטבעו הוא שורד, ויש את החלש שמטבעו הוא נכחד. את כל זה הוא מבסס על ידי התרשים הבא. בראש הפירמידה עומדים הגזע הארי. מי זה הגזע הארי? הם הגרמנים, מערב וצפון אירופה. הגזע הזה הוא גזע יוצר תרבות. הוא בראש הפירמידה, והוא זה שמביא את הבשורה לעולם. הוא יוצר את התרבות. תחתיהם יש את הגזע הסלאבי. מי זה הגזע הסלאבי? הם בעיקר מזרח אירופה, וזה גזע שהוא נושא תרבות. הוא לא יוצר התרבות שהוא מביא את הבשורה לעולם, אבל הוא נושא תרבות. הוא מאפשר ליוצרים להביא תרבות חדשה, ולמעשה הוא משרת את הגזע הארי. תחתיהם נמצאים הגזעים הנחותים, כמו עמי אפריקה, הצוענים, שחורים, ובתחתית הרשימה נמצאים הגזע השמי, הגזע היהודי. הגזע הזה הוא לא סתם בתחתית הרשימה, הוא גזע הורס תרבות. ולכן, בגלל שהוא הורס תרבות והוא בתחתית הרשימה, הוא החלש, אנחנו צריכים להשמיד אותם, וזה גזע שצריך להיכחד מהעולם. אז הגזע הארי שבראש הרשימה שראינו, זה הגזע, זה הגזע הגרמני, הגזע הארי, הוא יוצר התרבות. בואו קצת ננסה לאפיין אותו. הוא גבוה, הוא חזק, בלונדיני, תחול עיניים, חכם, מוכשר, יוצר. אנחנו רואים פה גם תכונות מאוד חיצוניות, יש לו פנים יפות, מחודדות, בהירות. יחד עם זה הוא חכם, הוא מוכשר, הוא חזק, כתפיים חסונות. תסתכלו פה על התמונה, אנחנו רואים פה תמונה של הגזע הארי, את הגבר החסון בעסוק בבנייה. שימו לב על הפרופיל, האף המחודד, בלונדיני. זה הגזע הארי. לעומתו, הגזע השם היהודי הוא הורס תרבות. מי הוא? הוא שערו שחור, גופו מעוות, אפו עקום וגדול, שפתיים בשרניות, תכונותיו שליליות, הוא ערמומי, הוא שקרן, הוא תחכן, הוא רמאי, הוא רודף בצע. אנחנו רואים פה בתמונה שלפנינו קריקטורה של היהודי, השמן, אב קרס, כי הוא עשיר, רודף בצע, אפו גדול, שפתיים בשרניות, שחור, והוא רואים פה ילדים קטנים שמנסה לפתות אותם, ילדים גרמניים שמנסה לפתות אותם ולרמות אותם. חוץ מהדרבניזם החברתי שעליו דיברנו ועל הפירמידה, הגזע הארי מדגיש את תואר אדם. מה זה תואר אדם? דיברנו שזה תכון, שמי שנולד ארי, זה, הוא לא יכול להשתנות, זה ב-DNA שלו, ולכן אדם צריך להיות, להישמר כדם טהור, ועם כל התכונות הייחודיות לגזע הארי. יש לנו פה בתמונות לפנינו, מכשיר למדידת רוחב המצח, ומכשיר למדידת רוחב גשר האף, שהנאצים מאוד חידדו את המראה החיצוני של הגזע הארי, שהוא צריך להיות מאוד סימטרי, אף מחודד, הכל מאוד ישר, יפה, מושלם. והם ממש עסקו בזה בשיעורים שלהם, מול הילדים, מול הנערות, מול התלמידים, איך הפרופיל צריך להיראות, איך הפרצוף. ולפנינו יש פה תמונה של שיעור גזע לנערות גרמניות בשנת 1943, הרבה שנים אחרי זה, כי האידיאולוגיה הנאצית נמשכה לאורך כל השנים בחינוך של הילדים והנערים. ואנחנו רואים פה שיעור שמתעסק בדיוק בכל התכונות החיצוניות, בפרופיל, במראה הארי המושלם שצריך להיות.
כעת אנחנו נצפה בסרט, בסרטון מתוך סרט אירופה אירופה, שמראה לנו את עניין תורת הגזע. Wie erkennt man einen Juden? Wie erkennt man einen Juden? Sind. Das ist ganz einfach. Das jüdische Blut hat eine völlig andere Zusammensetzung als das unsere. Der Jude hat eine hohe Stirn, eine Hakennase, einen flachen Hinterschädel, abstehende Ohren und einen watschelnden Gang. Sein Blick ist listig und hinterhältig. Er schaut einem niemals gerade in die Augen. Er fuchtelt mit den Händen, gestikuliert, übertrieben. Er kriecht vor euch, aber lässt eure Aufmerksamkeit nach. Springt euch an die Kehle. Der nordische Mensch ist das Prachtstück dieser Erde. Er ist das strahlendste Beispiel für die Schöpfungsfreude. Er ist nicht nur am begabtesten, sondern auch am schönsten. Sein Haar ist hell wie das reife Korn. Seine Augen sind so blau wie ein Sommerhimmel. Seine Bewegungen sind voller Harmonie. Sein Körper ist vollkommen. Hey, hey, kannst ein Prachtstück zu mir sagen? Die Wissenschaft ist objektiv. Die Wissenschaft ist unbestechlich. Wie ich euch schon gesagt habe, wenn ihr euch die Rassenunterschiede einprägt, wird euch kein Jude jemals täuschen können. Peters, komm mal bitte vor. Jetzt die Augen. Seht jetzt auf seinen Schädel, seine Stirn, sein Profil. Obwohl das Blut seiner Vorfahren sich in vielen Generationen mit anderen Rassen vermischt hat, sieht man noch genau die typisch arischen Merkmale. Aus dieser Mischung hat sich die baltisch-östliche Rasse entwickelt. Leider gehörst du nicht zur edelsten Rasse des deutschen Volkes, aber du bist doch ein echter Arier. טוב, אז כפי שראינו בסרטון, ראינו שיעור בתיכון גרמני, שמה שלומדים בשיעור זה על תורת הגזע,
כחלק מכל המערכת החינוכית שהיטלר העביר, התלמידים בבית הספר, בתנועות הנוער, היו צריכים ללמוד את האידיאולוגיה הנאצית על בוריה, על כל, על הכל המשתמע מכך, דרך הרבה הרבה תחומים. ופה בסרט ממש ראינו את את הלימוד על תורת הגזע. כעת, אנחנו, יש לנו מטלת ביניים, לקראת ההפסקה, אנחנו לקראת החלק, סיום החלק הראשון שלנו. אקריא לכם את המטלה ויהיה לכם זמן לענות עליה. אסבר, כיצד תורת הגזע באה לידי ביטוי בקריקטורה זו, באמצעות שני רכיבים בקריקטורה. שימו לב, יש פה קריקטורה, רואים פה את היהודי, שימו לב איך היהודי מוצג פה, לפי, לפי מה שלמדנו, על, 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 על מה, מה הוא, במה הוא מחזיק. ואני מזכירה, כשעונים על שאלת מקור חזותי, אתם צריכות להגיד, אתם צריכים להגיד, אני רואה ש, ומתוך זה אני מבין ש. כלומר, אנחנו רוצים לענות על שאלה מתוך התמונה ו, וממש להסביר ולתת את הרכיבים מתוך התמונה. אז בהצלחה, ניפגש בחלק השני. תודה.
שלום לכולם, אז חזרנו לאחר ההפסקה. כעת נמשיך ללמוד על, על המשך אידיאולוגיה הנאצית. אנחנו למדנו על תורת הגזע, שעיקר ובסיס אידיאולוגיה הנאצית מתבסס על תורת הגזע. זה הדבר המרכזי והגדול, ומפה אנחנו נמשיך ללמוד את שאר הדברים. כעת אנחנו נלמד על מפולקיזם ללאומיות גזעית. כפי שאנחנו מכירים את המאפיינים של המשטרים הטוטליטריים, הלאום הוא מעל הכל. הלאום זה ערך עליון, הוא מעל הכל. הפרט צריך לשרת את האומה, בוא נקרא מתוך המצגת. הלאום הוא הקובע. הרצון וצורכי הפרט אינם רלוונטיים, אלא הם משועבדים לצורכי הלאום. המנהיג הוא מגלם את רצונו של הלאום, ואין לערער על החלטותיו. כלומר, היטלר הוא שינה את המקום הלאומי מפולקיזם, מלאומיות תרבותית, שבדרך כלל זה מה שמתכוונים בפולקיזם, כלומר להבליט את הייחודיות של האומה, את התרבות שלה, והוא לקח את זה מהייחודיות של האומה והתרבות שלה לתורת הגזע, כלומר להיבט הגזעי, להיבט הביולוגי, כפי שלמדנו לפני זה בתורת הגזע. היטלר מסביר שלאורך כל ההיסטוריה האנושית, היא מוסברת על ידי תורת הגזע, הוא טוען שכל הרוע בעולם נובע מערבוב בין הגזעים. בגלל שלא נשמר תואר הגזע, תואר אדם כפי שלמדנו, הרוע התערבב, והוא גם טוען שזה אחד מהכישלונות של גרמניה במלחמת העולם הראשונה, בגלל שגרמניה הייתה מורבבת עם גזעים שהם לא הגזע הארי, לא ניצחנו במלחמה, ככה הוא טוען, ולכן הוא רוצה להחזיר עטרה ליושנה, להחזיר את תואר אדם, את תואר הגזע כפי שהוא היה, ונכנס לנו מושג חדש בשיח הנאצי, וזה הרייך השלישי. כדי לממש את האני מאמין שלו בתורת הגזע, הוא רוצה להכניס את הרייך השלישי, הרייך כמו שהיה הקיסרות בעבר בגרמניה, הוא רוצה להחזיר את אותו כבוד, את הקיסרות שהייתה בראש המעלה בגרמניה, ולכן הוא קורא לזה הרייך השלישי. מה המטרה של הקמת הרייך השלישי? כפי שאמרנו, תפקידו הוא שמירה על תואר הגזע ואיכותו, שיבוד הגזעים הנחותים, כפי שראינו בפירמידה בחלק הראשון של השיעור, וסילוק תת הגזע, הגזע שהוא הורס תרבות, הוא צריך לכחד מהעולם, כלומר, אנחנו היהודים. אחד מהדברים בתוך הרייך השלישי, בתוך השיח הנאצי, הוא מתייחס לתפקיד ולמקום האישה במשפחה הגרמנית. אנחנו רואים לפנינו תמונה של משפחה נאצית, משפחה גרמנית, שבה האב בראש התמונה, כפי שראינו בסממנים החיצוניים, גבוה, בעיר, אף מחודד, כתפיים רחבות, ולמטה יושבת האישה. שמה תפקידה? תפקידה הוא ללדת ילדים בריאים, היא בעצמה להיות בריאה, ללדת ילדים בריאים, ולחנכם לאידיאולוגיה הנאצית. זה תפקידה של האישה בכל הסיפור הזה של האידיאולוגיה הנאצית, ויותר מזה, כשהיטלר כתב את מיין קאמפף בבית הסוהר שדיברנו עליו, הוא התייחס לנקודה הזאת של הילדים הבריאים בתוך הגזע. היא צריכה לדאוג שרק הורים בריאים יולידו ילדים. קיימת רק חרפה אחת, שיוולדו ילדים להורים חולים או בעלי מום, וקיים הכבוד הגדול ביותר, הוויתור עליהם. פסול הדבר אם מונעים מן האומה ילדים בריאים. כמו שאמרנו, הגזע הארי צריך להיות גזע מושלם, ואם יש ילדים לא בריאים, ילדים עם בעיות או שהם פגומים, אז הדבר הכי גדול בשביל האומה הגרמנית זה פשוט לוותר עליהם, פשוט להרוג אותם או לעקר
אנשים שהם חולים. למימוש האידיאולוגיה הזאת, הרעיון הזה, התפיסה הזאת, הם יצרו מבצע בשם מבצע אוטונזיה T4, שזה מימוש רעיון שמירת תואר הגזע ואיכותו ברייך השלישי. ואנחנו נסביר מה זה אומר המבצע הזה. מבצע אוטונזיה, הפירוש של זה זה המתת חסד, והכירים מתוך המצגת. כדי לשמור על תואר הגזע, היטלר עיקר אנשים בעלי מוגבליות כדי למנוע הולדת ילדים פגומים. כ-400,000 איש הוקרו. באוקטובר 1939 נרצחו אנשים בעלי מומים, ביניהם מפגרים, נכים וחולי נפש. הרצח נעשה באמצעות גז או רעל, ולמשפחותיהם הודיעו שהם מתו בנסיבות שונות כמו דלקת ריאות. המבצע נחשף בכנסייה מחתה נגד הרצח. למרות זאת, המבצע נעצר, אך הוא המשיך בסתר, עד סוף המלחמה, וסך הכל נרצחו בו כ-200,000 איש. שוב, כמו שדיברנו, צריך לשמור על תואר הגזע. אנחנו מדברים כרגע על האומה הגרמנית, על האנשים מתוך האומה של היטלר, אבל כולם צריכים להיות מושלמים. ולכן, אנשים שהם פגומים או לא טובים, הם פשוט נלקחו, אומתו, למשפחות שלהם. הסבירו שהם מתו בגלל סיבה שהיא לא נכונה, סיבה שקרית, כמו לדוגמה דלקת ריאות. בזמן הזה הם אומתו, או אנשים שנלקחו והוקרו, כדי שחס וחלילה לא יוולדו מהם ילדים לא בריאים. עד לכאן, זה היה הרייך השלישי. בואו נעשה רגע הפסקה, נבין בדיוק מה למדנו. התחלנו עם תורת הגזע. לאחר מכן, הסברנו את המעבר מהפולקיזם ללאומיות גזעית, מהמקום של הייחודיות של התרבות הגרמנית, לייחודיות, לגזע הביולוגי, גזע הארי. ולאחר מכן, דיברנו עכשיו על הרייך השלישי, שזה מימוש של כל של הדברים שלמדנו לפני זה. וכעת אנחנו נלמד על החלק האחרון באידיאולוגיה הנאצית, והוא מרחב מחיה. כשאני אומרת לכם מרחב מחיה, מה עולה לכם בראש? מרחב, לחיות. מה היטלר פה האמין וכתב באידיאולוגיה הנאצית? אנחנו כעת נצפה בסרטון, שתוך כדי הסרטון אני מבקשת מכן שתנסו לענות לעצמכם בראש. מה זה מרחב מחיה, כפי שאתם רואים בסרטון? למי הוא מיועד? לשם מה? והיכן צריך להיות מרחב מחיה הזה? לפי האידיאולוגיה הנאצית, גרמניה צריכה להבטיח לעצמה מרחב מחיה גיאוגרפי גדול ככל הניתן. מרחב זה נקרא בגרמנית לבנסראום. במרחב זה יחיו כל בני הגזע הארי, יתרבו וימצאו מקורות קיום חקלאיים. על פי תורת הגזע, קיומו של הגזע העליון יבוא על חשבון הגזעים הנחותים. לכן נבחרו השטחים המזרחיים בהם יושבים העמים הסלאביים כשטחי מרחב המחיה. השגתו של מרחב המחיה תהיה כרוכה בהכרח במלחמת קיום, שבסופה יהפכו העמים הסלאבים למשרתי העם הגרמני בהתאם לאידיאולוגיה הנאצית. בנוסף, השתלטות על מרחב המחיה במזרח, בעיקר בברית המועצות, תסייע לגרמניה במיגור המשטר הבולשביקי, המזוהה גם עם היהדות הבינלאומית. טוב. אז מה זה מרחב מחיה? על פי עיקרון זה, על הגרמנים לספח שטח מחיה נוסף מעבר לגבולה המזרחי, באזור בו יושבים העמים הסלאבים. למה? הזכות לקרקע זו שייכת לגזע הארי, משום שהוא גזע נעלה, והוא צריך מקום, הוא צריך ללדת הרבה ילדים רעים ולהתרחב לעוד מקומות. בשטח הזה יחיו בני הגזע הארי, ישמרו על תוארו של הגזע ויפתחו את תרבותם. כבר דיברנו על זה שהם יוצרי תרבות, ולכן הם צריכים להתרחב, להתפרס על עוד שטח. העם הגרמני זקוק לשטח נוסף, למרחב מחיה, משום שגידול אוכלוסייה מחייב גידול בשטח האדמה. העם זכאי גם להשתלט על שטחים של עמים אחרים, כמו שראינו בסרטון הגזעים הסלאבים, כי הם נחשבים נחותים, ולכן
יש להם את הזכות להשתלט על השטחים שלהם, להשתמש בכל המשאבי טבע שיש להם, ולחיות שם. ולסיכום של מרחב המחיה, האידיאולוגיה הנאצית מאמינה שעם בריא הוא הולך ומתרחב כל הזמן, ועל כן הוא זקוק למרחב מחיה אשר יספק לו יותר משאבים, מזון, מחסה, מגורים ובעיקר שטח. כמו אצל בעלי החיים, כך אצל בני האדם, הצורך בהגדלת מרחב מחיה הוא טבעי. גרמניה לא מספיקה לגזע הארי, והיא צריכה להתחשב, להתרחב על חשבון פולין ורוסיה במזרח. כיוון ששם העמים הנחותים יותר, כלומר הסלאבים, אזורים אלה פורעים יותר, יש שם מקורות טבע טובים. פולין נקראת הסם התבואה של אירופה, ולכן הם צריכים להשתלט. אם עד עכשיו למדנו על דברים פנימיים בתוך גרמניה, יש פה נדבך נוסף של אידיאולוגיה הנאצית שאומרת צריך להתרחב, צריך לצאת למקומות אחרים, צריך לכבוש שטחים נוספים, כי אנחנו צריכים עוד מרחב מחיה לגזע הארי הטהור, הטהור שצריך להתרחב. לפני שנעבור למטלת הסיכום, בואו נסכם מה למדנו כעת. התחלנו בהבנה שיש לנו שלושה משטרים טוטליטריים, והיום סיימנו את המשטר האחרון, הנאציזם, שבראשו עומד אדולף היטלר. ולאחר מכן הסברנו את עליית היטלר לשלטון, איך הוא ביסס את מעמדו בכל השנים הללו, עד עליית שלטונם של הנאצים בשנת 1933. לאחר מכן הסברנו את כל האידיאולוגיה הנאצית שעיקר ובסיסה היא תורת הגזע, עם הפירמידה, בראש הפירמידה עומד הגזע הארי, הגזע יוצר התרבות, תחתיו הגזע הסלאבי שהוא נושא התרבות, הוא צריך לשרת את הגזע הארי, ובתחתית הרשימה הגזע השמי, היהודים בתוכם שהם הורסי תרבות והם צריכים להיכחד מן העולם. לאחר מכן הבנו שהיטלר לוקח את המקום שלו מפולקיזם, את ההבנה שהאומה היא מעל הכל, להבדל בין הייחודיות התרבותית של גרמניה להיבט ביולוגי, ההיבט הגזעי של תורת הגזע, של תואר אדם ושל הגזע הארי. ולאחר מכן למדנו על הריח השלישי שהוא בעצם תוצר של הדברים הקודמים, איך מממשים את הרעיון של האידיאולוגיה הנאצית ליישום מעשה, שמירת אדם, שמירת תואר הגזע, איזה מבצעים אנחנו צריכים לעשות בתוך העם הגרמני כדי לייצר עולם מושלם בעם הגרמני. ועכשיו סיימנו עם מרחב המחיה, הצורך של גרמניה להשתלט על עוד שטחים. כעת אנחנו נקרא את מטלת הסיום, שמסכמת את מה שלמדנו היום. אחד, הצג את תורת הגזע והסבר פעולה אחת שנעשתה כלפי הגרמנים בהתאם לאידיאולוגיה זו. שתיים, ציין אחד מקרונות הנאציזם שהיווה את הבסיס של גרמניה לפתיחת מלחמת העולם השנייה. הסבר כיצד עיקרון זה גרם לפתיחת המלחמה. בהצלחה, תודה שהשתתפתם בשיעור. שיהיה לנו בשורות טובות ולהתראות.